היי בנות, החלטתי לשלב בערוץ גם לוקים פשוטים יותר כדי באמת כמה שיותר לגוון ברמות השונות ושכל אחת תוכל לבחור מה שבא לה לנסות. אז הפעם הכנתי מניקור ממש ממש קל וקיצי בגוונים של טורקיז מנטה עם קצת נגיעות של לבן. מוזמנות לצפות איך עשיתי את הלוק. אז כל מה שתצטרכו זה לק בגוון טורקיז מנטה, לק לבן, מדבקות קעקועי ציפורניים, פס מדבקה דק, גוזת ציפורניים וטופ קוט. אני מתחילה במריחת שתי שכבות מעלק הטורקיז על הזרת, האצבע המורה והאגודל. ומשם ממשיכה במריחת שתי שכבות מעלק הלבן על הקמיצה והאמה. בשלב הבא, או אפילו מבעוד מועד, אני מכינה חתיכות קטנות מפס המדבקה הדק ומניחה אותן בצד. אחרי שאני מוודא שהלק הלבן יתייבש לחלוטין על האמה, אני מתחילה למקם את הפסים על הציפורן. אני רציתי פסים רחבים יחסית, אז השתמשתי כל פעם בשני פסים דקים ביחד, וזה לא היה הכי אידיאלי ונוח, כי כן היו מרווחים קטנטנים שהייתי צריכה לתקן אחר כך, וזה לא היה כל כך כיף. ואז כל מה שנותר הוא פשוט למרוח את לק הטורקיז וישר להסיר את הפסים. אז כאן אתן יכולות לראות את הפקשושים שנוצרו במרווחים, וככה זה נראה אחרי שתיקנתי. על גבי הקמיצה שנשארה לבנה, אני מדביקה את קעקוע העוגן הכסוף שלי. אז זה הלוק הסופי, אני מקווה שאהבתן, ואני אשמח לשמוע אם אתן מעדיפות לוקים קלים או מורכבים יותר. בהזדמנות הזאת אני רוצה להודות לכל מי שהגיב על הסרטון הקודם, אין לכם מושג כמה חיממתן לי את הלב, אתם כתבתם דברים מקסימים וכל כך מרגשים. ואני מזכירה שביום שישי הבא תחשף המנצחת, אז לכל מי שעוד לא נרשמה להגרלה, יש לכם עוד הזדמנות. תודה שצפיתן, אוהבת המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!